אז אנחנו בסייעתא דשמיא, שיעור לעילוי נשמת אדיר בן סיגלית, רוח השם תניחנו בגן עדן. מי? נתן בן חנה. חודש אלול, ראש חודש אלול. אלול אני לדודי ודודי לי. יש אומרים בדרך ההלצה, אני לאומן ואשתי לחמתי. אני מה? אני לאומן ואשתי לחמתי. אלול. אלול. כן. אלול, אהוב למטה ונחמד למעלה. אהוב למטה. כן, אדם שמשתדל להיות פה אהוב למטה, אז גם נחמד למעלה. בעצם מה זה מסמל אני לדודי ודודי לי? זה בעצם דודי ירד לגנו, לערוגות הבושם. כל דודי דופק, פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי וכו'. מה זה המושג של דוד? מה זה המושג של אבא? המושג של אבא זה אהבה עם גבולות. שם לך קווים. חופש גדול, משחקים כדורגל ביחד, הולכים פה, הולכים שם, הילד עושה איזה טעות. פלק, מעמיד אותו במקום. פתאום אבא קשוח. למה? צריך לחנך אותו, להעמיד אותו במקום, אם לא אבא מי יחנך אותו? האמא. האמא? טוב, לי עכשיו אנחנו פה מצולמים, תיזהר. על כל פנים, מה זה הדוד? הדוד בעצם זה מסמל את האהבה בלי סוף. אהבה בלי תנאי. דוד זה בעצם, יש מושג שנקרא דוד סם בארצות הברית. דוד סם בארצות הברית זה דונט. דונט או דוד? הדונט. הדונט ההוא, כן. הולך בדונט הביידן. הדוד סם, מה זה אומר? שהדוד מגיע מארצות הברית או מלונדון, הוא מגיע עם סלים, ידיים מלאות, מביא לילדים מתנות, הפתעות, כולם מחכים לו, גם אם הילד עושה שטויות, האחיין שלו, הוא לא כועס עליו, זה לא התפקיד שלו לחנך אותו. זה הדוד, זה כל כולו אהבה, כל כולו נתינה. בעצם חודש אלול זה כל כולו חודש של אהבה בלי סוף של בורא עולם לבורים שלו, לעם ישראל. זה חודש של ים של אהבה. מתי נגמר כביכול הקדוש ברוך הוא עולה? תפילת נעילה. אומרים 7 פעמים השם הוא האלוקים. המוני הוא האלוקים. טק, עולה. עוד רקיע, עוד רקיע, עוד רקיע. אבל עד אז, מי חודש אלול? מי עכשיו? מרגישים את הטהרה, את הקדושה. אין אדם שלא הולך לכותל המערבי, אומר סליחות, מרגיש טוב אחר כך, מרגיש את האוויר זך ונקי, מרגיש את הטהרה, את הקדושה. ביום הכיפורים בכלל, זה השיא של השיאים, נעילה עוד יותר. אבל הקדוש ברוך הוא עשה חסד עם הבריות. כי אדם שיש לו מה שנקרא דין לפני שופט, אז בעצם לא אומרים לו תוך דקה תגיע, צריך להביא עורכי דינים. אז הקדוש ברוך הוא אמר מראש, יום הדין זה ראש השנה. אני כותב הכל בראש השנה. אתם צריכים להתכונן. מראש חודש אלול זה ימים של רחמים. מראש חודש אלול אתם צריכים להתכונן. איך מתכוננים? אז יש כאלה מתכוננים בנסיעה לטורקיה, לא יודע, לסווגאס, לא יודע איפה. מתחילים לטייל, אומר לך ילד חזר ללימודים, אני יכול לצאת לטייל. אבל זה חבל, זה התכוננות זאתי. יהודי צריך לדעת, זה הזמן להשתנות. האם בורא העולם מצפה איתנו להשתנות? להיות גדול הדור במשך 30 יום עד ראש השנה? לא. האם מצפה מאיתנו להיות איזה רב גדול? הלוואי, לא נצליח. מה הקדוש ברוך הוא מצפה מהבריות שלו, מהעם שלו? הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לנצל את הזמן. לתפוס את הרגע, לתפוס את הנקודה ולרצות להשתנות. שמעתם? משהו פשוט. לפחות שיהיה לך רצון להשתנות. אתה אדם כעסן, שיהיה לך רצון לשנות את המידה הזאת. אתה אדם גאוותן, שיהיה לך רצון לעבוד על מידת הענווה. אדם מודע לזה שהוא גאוותן? בטח, אם הוא עובד על המידות. לא. לא, אם הוא לא עובד על המידות, לא. יש הרבה אנשים שלא לומדים ספרי מוסר, לא באים לשיעורי תורה. איך הוא יודע שהוא גאוותן? מי שידבר איתו, מוריד אותו מהמסלול, נגמר הסיפור. ברור. אני אגיד לך יותר מזה. המסילת ישרים כותב. המסילת ישרים כותב, זה ספר מוסר מאוד מאוד חזק. הוא כותב, זה הרמח"ל כתב אותו, רבנו משה חיים לוצאטו. הוא כותב, אדם שלא לומד מוסר כל יום, הוא כסומה ההולך על שפת הנהר, שהסכנה שלו קרובה מהצלתו. יפה מאוד, כמו עיוור, סומה זה עיוור.
הבנת? אז אם אדם לא בא לשיעורי תורה, לא מכיר את בורא עולם, לא לומד מוסר, לא לומד תורה, איך ידע? הוא רואה אנשים שומרי תורה ומצוות, הוא אומר, פריירים, אסור להם. בוא תראה, אני הכל מותר. הבנת? הוא לא יודע שהוא נמצא בכבלים, לא מי ששומר תורה ומצוות. הפוך, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. הפוך, אדם ששומע למה שכתוב בתורה, הוא הבן חורין האמיתי. אדם שעוסק ככל מה שעולה על רוחו, הוא כבול בכבלים של היצר הרע. הוא אדם מסכן, הוא אדם מומלל, אין לו תענוג בחיים. מרוב שכל דבר כביכול מותר לו, אז הוא כבר לא נהנה מכלום. אבל זה עוד נקודה. על כל פנים, אז זה אני לדודי ודודי לי, לכן בימים האלה, עם ישראל, קדושים וטהורים, קמים לסליחות, כבר מתחילים כבר, זהו, עכשיו, קום לסליחות. מחר, לא? כן, מחר, גמר ראש חודש מתחילים. לקום לסליחות, ויש מנהג לסיים פעמיים את כל ספר התהילים עד ראש השנה. אמר מרן הרב מרדכי אליהו זצ"ל, כל יום קבלה טובה לחודש אלול לקרוא 10 פרקי תהילים. כל יום, יש לו אפילו מסודר, מי שרוצה לשלח את זה בהודעה, יש מסודר, כל יום 10 פרקי תהילים, ואז בעצם הוא זוכה לסיים עד ראש שנה פעמיים את ספר התהילים. זה דבר עוצמתי, יש לך 300 פרקים ביד. חוץ מהעניין לומר אחרי שחרית, לדוד השם אורי ואישי, שזה פותח את כל השערים בשמיים לאדם, ומביא לו רק דברים טובים, שרגילים לומר את המזמור הזה כל יום אחרי שחרית. ויש אנשים שבעצם נוהגים בחודש הזה יותר להרבות בצדקה, להרבות במעשים טובים. הלב נפתח, הלבבות נפתחים. אני השם זיכה אותי כמעט כל שנה למסור שיעורים בכותל לקראת הסליחות. ואני רואה את עם ישראל, מה זה הלבבות פתוחים, באים מכל העולם לומר סליחות בכותל. ובפרט השנה, אחרי מה שעם ישראל עבר ועובר, אני בטוח שהכותל יהיה מפוצץ מפה לפה. משנה לשנה הייתי רואה את העלייה של האנשים שבאים יותר ויותר וצמאים, ואנשים שרחוקים כביכול מתורה ומצוות. ככה זה. עם ישראל קדושים וטהורים, ומרגישים את הטהרה ואת הקדושה. וכדי להבין מה זה חודש אלול, זה בעצם אומר שזה כמו אדם שנמצא מול בניין רב קומות. הוא יכול לעלות המדרגות ולהתעף בדרך ולעשות כמה תחנות באמצע. אבל הוא יכול דבר פשוט ללחוץ על המעלית. קומה 30 הגיע ברגע אחד. רבותיי, חודש אלול זה מקפצה להגיע ליעד של תשובה. חודש אלול זה בעצם בריאה חדשה. אם כל השנה כדי להשתנות, כדי לעשות משהו מסוים, היית צריך לעבוד קשה כדי לשנות איזו מידה מסוימת, כדי להתחזק, כדי לשמור יותר תורה ומצוות. חודש אלול זה הרבה יותר קל. אתה לוחץ במעלית, בורא עולם מביא אותך לאן שאתה רוצה. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואפתח לכם פתח כפתחו. יש אומרים של אולם, יש אומרים של עגלות וקרוניות יכולות לעבור בו. מה זה אומר העני לדודי כמו שאמרנו, ומה זה אומר המשפט של פיתחו לי פתח? זה אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, אני צריך אותך, אני צריך את העני לדודי. הקדוש ברוך הוא כביכול זה דודי בחודש אלול. אומר בורא עולם, אני צריך אותך שאתה תפתח את הפתח. אל תבוא תגיד, שמע, אם השם רוצה אני אחזור בתשובה. איך אנחנו נפתח? אנחנו במלחמה, אנחנו בבלגן. הנה, עכשיו פתחת, באת לשיעור, אתה פתחת. זה הפתח, חביבי. אתה עכשיו מתעורר, אתה עכשיו... אנחנו צריכים אותו. נכון, אבל הוא צריך את ההתעוררות שלך, את הרצון שלך להשתנות, את הרצון שלך לבוא לעשות, להוסיף משהו על כל השנה כולה. לא להישאר באותו סטטוס, באותו מצב, באותו דבר, באותו תנועה, באותו הרגל. לרצות להשתנות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לדודי. קודם כל, אם אתה תהיה לקדוש ברוך הוא, אז דודי לי. אז הקדוש ברוך הוא יעזור. לכן כתוב, הבא להיטהר, מסייעים בידו, עוזרים לו. הבא להיטמא, פותחים לו. יש בחירה, מה שהוא רוצה יעשה. אבל אדם שרוצה להיטהר, הקדוש ברוך הוא יעזור לו. פתאום הוא רואה, מצליח בזה, הוא מצליח בזה, מצליח בזה. פתאום בא לו, יש לו רצון יותר לבוא לשיעורי תורה, יותר לשמור תורה ומצוות, יותר לעמוד על מידות לא טובות שיש לאדם. ולכן, האדמו"ר מסלוני בא נתיבות שלום, פעם סיפר מעשה שקרה איתו. הוא אמר שבצעירותו, הוא ישן פעם והוא עומד, הוא חולם, שהוא עומד במוצאי שמחת תורה. מוצאי שמחת תורה. אז הוא כאילו, פתאום כזה, הכרה תפסה אותו, שהוא כביכול, הוא אומר, איפה הייתי? כל כך ימים גדולים כאלה עברו עליי? ימים שאני יכול להגיע לעבודת השם בדברים, בקלות, להגיע למדרגות גבוהות בעבודת השם, איך לא ניצלתי את זה? ואז פתאום מתעורר והנה, חלום,
הבנתם? מה זה אומר? זה אומר, אנחנו עכשיו נמצאים בחודש אלול. בהתחלה, הנה אנחנו בהתחלה. אל תירתמו עד מוצאי שמחת תורה. לפעמים אדם אומר לעצמו, עזוב אותי ימים נוראים. תן לישון עכשיו עד איזה סוכות ככה, עד איזה שמחת תורה ככה. מה אני צריך עכשיו? סליחות, ועכשיו זה, ועזוב. לא. צריך לדעת להתייחס לימים האלה כימים הכי מתוקים שיש בשנה. ימים הכי נפלאים שיש בשנה. המלך בשדה. הקדוש ברוך הוא פה נמצא, אומר לך רק תרצה, תושיט לי יד, אני כבר יעזור לך. אתה כבר תראה איך אתה תהיה במקום אחר. ולכן יש לנו הזדמנות של פעם בשנה. ואני רוצה לספר לכם סיפור, מה זה נקרא לנצל הזדמנויות. אורו ישנים משנתכם. סיפור אמיתי שהיה. וכמה צריך לדעת להיזהר לא לפספס את הרגע. אתם יודעים שאדם שישן בלילה הוא חולם כל מיני חלומות. ואם נוצר מצב בחלום שיש צורך לברוח, ואדם קם בבהלה מתוך חלום, אז אדם לא ישר קופץ ומתנהל כאילו באמצע היום. למה זה? השתבח שמו של הקדוש ברוך הוא עשה, שיש הורמון שמופרש למוח. אדם שהולך לישון, שימו לב, איך אדם נרדם? הוא פתאום קודם כל צריך להיות במצב שכיבה, ואז הוא לאט לאט ההורמון הזה מופרש, נרדם בשלבים, כן? איך הוא מתעורר? גם בבוקר. הוא לא קם, ישר רץ. לא, גם זה אסור. לאט לאט, הגוף עוד לא נכנס, בסטרס מה שנקרא. ההורמון הזה מופרש למוח, אדם מתעורר, אוחז איפה הוא נמצא, ואז הוא קם, הולך על הרגליים, נוטל ידיים, מודה אני וכו'. היה ילד בירושלים שלא היה לו את ההורמון הזה. לא היה לו את ההורמון הזה. זה אומר שבאמצע הלילה הוא חלם חלום מפחיד, הוא יכול לקום מתוך פחד, לא יודע מה, לתפוס סכין, להתחיל לדקור אנשים. אין אצלו תהליכים. הכל ברגע אחד. מסוכן. אבא שלו ואמא שלו, כל הבית השתנה. הלילה נהפך ליום, יום ללילה, בלילה צריכים לשמור עליו, כדי שאם הוא יקום, שלא לתפוס אותו, לקשור אותו. וביום, האבא ישן, עייף מהיום, מהלילה, אז הוא ישן ביום. בקיצור, לא פשוט בכלל. יש הבחנה רפואית כזו? בוא תשמע. כן, כן, סיפור אמיתי שהיה. זה סיפור שהיה. יום אחד הוא שמע האבא הזה על פרופסור בארצות הברית, שיש לו ידי זהב. אומרים שרופא טוב זה מלאך טוב שעומד על גביו. טוב. הוא מסוגל באמצעות ניתוח של מוח לדעת לגוע בעצבים הנכונים ולפתור את הבעיה. אבל הניתוח והאשפוז סכומים הרבה כסף. הוא פנה לפרופסור במכתב ואומר לו כמה סבל, הוא מתאר לו את הסבל שהוא עובר במכתב, כל המשפחה. הוא אומר לרופא, שמעתי שיש לך לב יהודי חם פועם בקרבך, אנא, אני לא משופע בכסף, תעזור לי. שלח לו מכתב. הפרופסור התייחס למכתב ושלח לו מכתב בחזרה. אמר לו, התרגשתי לקרוא את מכתבך, אני מוכן את החלק שלי בניתוח לא לקחת כסף, אבל את כל הנושא של ההוצאות מסביב, שזה אשפוז ובית חולים וחדר ניתוח וכו', זה גם עלות גבוהה, אין לי איך לעזור לך בזה, אבל דבר אחד אני יכול לומר לך, אם יהיה הזדמנות אני אעדכן אותך, בסדר? וההזדמנות באמת לא יחרה לבוא. הפרופסור הזה ביקשו ממנו, זה היה משהו חדשני פה בארץ, לבוא לעשות ניתוח לדוגמה, שיבואו ללמדו ממנו רופאים וכל מיני מתמחים. זה היה בהדסה, וישר על מי הוא חשב? על מיודענו. אז הוא אמר לבית חולים שבתנאי שהוא בוחר את הפציינט. אמרו לו בסדר. הוא כמובן איכשהו נחת, התקשר למספר, אינו זמין, לא עונה. של אותו האדם. הוא ידע, הוא גר בסביבות קטמון, היה לו את הכתובת, תפס מונית, הגיע לבית של הבן אדם, פרופסור. דופק בדלת, הילדה פותחת, זה היה ביום. הוא אומר לה, איפה אבא שלך? הוא אומר, אבא שלי יושן. אמר לה, תעירי אותו דחוף. אמרה לו, אבא שלי אמר, אין דבר כזה להעיר אותו. הוא כל הלילה ער, עכשיו הוא יושן, שיבוא אפילו, לא יודע מי, הוא לא פותח, אי אפשר להעיר אותו. תגידי לו, אני אומר לך, זה חשוב מאוד. כיבוד אב ואם, אני לא יכולה. איפה אמא? אמא בעבודה לא זמינה. טוב, הוא השאיר את הטלפון שלו שם, ואמר לו, ברגע שאבא יתעורר, שיתקשר אליי דחוף.
עד שאבא התעורר עבר כמה שעות, ועד שהרופא ענה עבר כמה שעות, אמר לו, איחרת את המועד. זה היה מעשה. האדם הזה נאלץ כמובן להמשיך לחיות עם הסיטואציה עם הילד וכו' וכו'. למה? כי דפקו בדלת והמשיך לישון. מה לעשות? לא מאשימים אותו, אבל זו הסיטואציה שהייתה. רבותיי, אומר הרמב"ם, מה זה השופר? אורו ישנים משנתכם ונרדמים, הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה. בעצם שופר זה קול של חצוצרה. שהוא בא לומר, הזעקה, מה זה אומר? זה לא הזמן לישון. תתעורר חביבי. עכשיו זה הזמן להשתנות, עכשיו זה הזמן להתעורר. בורא עולם אומר, תן מה שיש לך, רק תרצה, אני אעזור לך. אבל אני אומר, תשמע, עכשיו זה עדיין אוגוסט, תן לי להתאפס על עצמי. תן לי. עכשיו הילדים חזרו, תן לי ככה זה. הבן איש חי, זכר צדיק, זכותו תגן על זכר צדיק לברכה. ידוע שאם היו שואלים אותו שאלה בחודש אלול, הוא לא היה עונה תשובות בהלכה, הוא לא היה עונה. רק אחרי החגים, פעם אחת הוא ענה תשובה, והוא אמר לבן אדם, אני עונה לך תשובה בחודש אלול, שבבחינתי כל שעה בחודש אלול זה כמו יום בכל השנה. זאת אומרת, תבינו כמה יוחס לחודש אלול לכל דקה וכל שעה וכל יום בחודש אלול. דברים גבוהים. אז לכן, אנחנו לא בן איש חי, אבל לפחות אנחנו מה שנקרא צריכים קצת לצאת מאזור הנוחות. זאת אומרת, אדם יש לו כל הזמן ניסיונות, כל הזמן יש לאדם ניסיונות, כל יום. אם בא לאדם ניסיונות, מה נדלק לו נורה? אלול. להיזהר, אלול, זה לא עכשיו השנה, אלול. סליחות, אין לי, אלול, לך. כל מה, כתוב בספרים הקדושים, כל מה שהאדם יעשה במשך 30 יום ואחר כך בעשרת ימי תשובה, קודם כל הוא יגיע מוכן לראש השנה, דבר ראשון, ואז השנה שלו תראה אחרת. דבר שני, יהיה לו ברכה וסייעתא דשמיא כל השנה לפי הימים האלה. אם הוא ניצל את הימים האלה לדברים טובים, פחות לשון הרע, פחות רכילות, פחות חדשות. אני יודע שאנשים צריכים להתעדכן, אנחנו גם מתעדכנים. אבל כאילו הפירוש הוא שבחודש אלול תשתדל, אני יודע על חברי כנסת בעבר, חרדים בעבר, שהם היו, למשל חבר כנסת אחד נפטר כבר, קראו לו אברהם רביץ. היה חבר כנסת מאוד מוערך. הוא היה אדם מאוד אידיאל. כן, כן. הוא היה כל חודש אלול, הולך ללמוד בישיבה, כאילו אברך. היה מתעדכן, פוליטיקה, מה שצריך מגיע וזה, אבל בעיקרון נמצא בכולל, בישיבת מיר. למה חודש אלול? מה אם אני פוליטיקאי? אני לא צריך להתכונן לחיים האישיים שלי לשנות את עצמי. אתם מבינים? זאת אומרת, האנשים של פעם עוד הבינו, גם אם אתה פוליטיקאי, אבל זה חודש אלול. צריך לעשות משהו מעצמך, תתפוס את הרגע, תתפוס את הזמן הזה. אבל כמו שאתה אומר, אז מותר לעשות כמו שבא לי כל השנה ב10 ימים האחרונים, זה הכי טוב ככה שנה שתהיה? לא. תראה, קודם כל, אתה שואל שאלה מצוינת. אני אשאל אותך שאלה יותר מזה, יותר גדולה מזה. כתוב, הרמב"ם כותב, אפילו האדם היה רשע כל ימיו, ועשה תשובה באחרונה, מוחלים לו על הכל. שמעת? יאללה, נחגוג. עשה תשובה. תביא, זה רב מקובל, יעשה לך איזה... אנא השם וידוי וזה, קבל כשמה. יפה מאוד. מה התשובה? התשובה היא כתוב, כל האומר, אחטא ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. הבנת? הקדוש ברוך הוא לא ייתן לו את האופציה לחזור בתשובה. ולכן מה כתוב בפרקי אבות? ושוב יום אחד לפני מיתתך. מה התשובה? אדם יודע מתי ימות, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע מה יהיה דקה, אף אחד לא יודע. התשובה היא, כל יום אתה לא יודע מה יהיה מחר, אז היום זה יום אחד לפני מיתתך, כי אתה לא יודע מה יהיה מחר, ואז כל ימיך בתשובה. אם קורח חזר בתשובה, הסיכוי שלנו הוא טוב. פרעה חזר בתשובה. כן, נכון. ישמעאל חזר בתשובה. פרעה. היה מלך נלווה. נכון. אז לכן... זה אתה אומר, מי כמוך בעלים השם, מי כמוך. שהמים הגיעו לו עד הגרוע. נכון. אז לכן אנחנו צריכים בעזרת השם לשנס מה שנקרא את המותניים, ואני אגיד לכם משהו, תראו, אני אתן לכם טיפ, ואני חושב שדוד עושה את הטיפ הזה יפה מאוד כל שבוע. אני מחמיא לדוד, אני מסכים לעצמי להחמיא לדוד. מה אכפת לך דוד? חינם, אתה לא... אני מסכים לעצמי להחמיא. בואו תראו.
אחד הדברים החשובים לקדוש ברוך הוא, כל דבר חשוב, אבל אחד הדברים החשובים, זיכוי הרבים. זיכוי הרבים, תשמעו, אני אומר לכם, תפסו את זה לחיים מה שאני אומר לכם עכשיו. אדם שעושה זיכוי הרבים, המעלה של, יש ספר שלם על המעלה של זיכוי הרבים. הרב עובדיה הרבה מדבר על זיכוי הרבים. מה שעושים פה עכשיו זה זיכוי הרבים. אתה הבאת חבר, זיכית אותו. אתה לא יודע מה המעלה שלך, אפילו אתה לא מעביר שיעור, אתה הרב מדבר. בעצם שגרמת לבן אדם משהו בלב, להתקרב לשם, אתה לא יודע מה עשית לו. אני אומר לך, השם זיכה אותי, ברוך השם, מסתובב מעל 10 שנים בשיעורי תורה פה באזור. היה לי גם שיעור פעם בפת לפני 10 שנים. במשך שנה אולי. במשך שנה לשיעורים פה בפת. עוד זוכר, אני אתן לך משפחות פה, ג'אורי, ג'בורי, סטיקנג'י, הבן של עדי, הגבאי, איך קוראים לו זה. קיצור, אח שלו, קיצור, יש פה הרבה שמות שלימדנו אותם, ברוך השם, לפני עוד הרבה שנים. בקטמון, אחרי זה הלכתי לקטמון עוד 10 שנים מדרשייה לנערים. ואני לא אשכח את 3 הראשונים שהבאנו אותם מהרחוב, לא דתיים, חילונים. פשוט ככה, אני אומר לכם, לא חסתי על כבודי ולא נעליים. הולך ברחוב, מה שלומכם חבר'ה? מה אתם אומרים? נפתח שיעור תורה? נביא לכם פיצות, יהיה נחמד, אני רב זורם. היו חבר'ה, אמרו, תשמע, למה לא? תביא את המספרים, החלפנו מספרים. 103 האלה, נהיה מדרשייה של מעל 100 בחורים עברו שם מעל 10 שנים. תשאלו את כולם, את השם שלי באזור קטמון בפנים שם, בסיבוני וזה, היום ברוך השם. תגיד לנו מה השם שלך. אתה לא יודע מה השם שלי? דוד, זה מחדל. איך? מחדל רציני. פלא, הרב פלא. הרב פלא יועץ? כן. משפחה זה כפרי. הנה, אני צולם, אומר את האמת. יש לזה... מה? היסטוריה לשם משפחה הזה? כפרי זה כפרי. אבל פלא זה פלא יועץ. זה בנביא וכו', זה אבא שלי שיהיה בריא. קיצור, אבותיי, מהמדרשייה הזאת, חזרו שם בתשובה, היום יש שם אברכים. אני אומר לכם, אתם יודעים איזה מהפכה עשינו בדנמרק? ספר דנמרק, אספר לכם. יום אחד, היה לי שם תלמידים ושיעורים וזה, כאשר לאחד אומר, רוצה שתבוא תעשה שיעור בדנמרק. המורה משעממת, לא רוצה לשמוע אותה. תעביר את השיעור, יותר מעניין. הזמין אותי, אמרתי, זה מתואם המנהל וזה, אמר לי כן. היה שם פדיחה, לא משנה, באתי, תאספו מסביבי איזה 30 חבר'ה. פתאום בא המנהל, אבי, מי שמכיר אותו. ואז הוא אומר לי, תשמע, זה לא היה בתיאום, הוא ראה שזה... אתה לא יכול למסור פה שיעור. אמרתי, אבל תאמרו לי שכן. לא יודע מי דיבר, מה דיבר, לא עכשיו, לא זה, לא זה. אמרתי, בסדר, אני הולך. אם היית בא עם כפייה, הוא לא יודע. כן, כן. כן. תשמע. קיצור, אמרתי לחבר'ה, חבר'ה, בהפסקה, לא עכשיו, בהפסקה, שיעור תורה פה בווילה ממול של איזה תלמיד, שמה. כולם באו. הוא עכשיו מסתיים, השיעור מתקשר אליי. מחילה, לא ידעתי שאתה רב ככה, זה מוכר פה, והחבר'ה אוהבים אותך וזה. מה, דבר איתם שלא עשו לי בלגן. לא עשו לי בלגן, וזה. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך משהו, אני לא מאלה שמדברים עכשיו כפייה דתית וזה, אני רק מדבר על כבוד הורים, כבוד מורים, איך לכבד את ההורים, דרכי הדרכינועם, מה אתה מפחד? אז מה אם אני נראה ככה? מה זה משנה? אמר לי, זה ככה? כמוך אני אוהב. אז אני אתאם איתך. כמו שאני לא תאם עד היום. על כל פנים, זה שהזמין אותי לווילה שלו, היה בחור צעיר ברחוב מהשם סמים. ברחוב. היה עושה טרור לבית ספר. היום הוא אברך כל הנבחן ברבנות. הלכות שבת, השאר והפוך. לא משנה מהמשפחה, אתם מכירים את האבא שלו. לא משנה. אתם מבינים? זה סייעתא דשמיא. זה מאמץ, זה רצון, זה זיכוי הרבים. לא משנה, אני פה לא נושא. זיכוי הרבים. אדם שמזכה את הרבים, בורא עולם אוהב אותו, אהבה גדולה, ושומר עליו בהגנה מיוחדת מאוד. וכתוב, מה שמלאך, ומה שהאדם הכי גדול, או אדם מתמיד של הדור, בלימוד תורה מגיע, אדם שמזכה את הרבים יותר ממנו. למה? זה לא זיכוי הרבים ל-1, 2, 3. זה זיכוי הרבים, החזרת משפחה בתשובה, זה עד סוף הדורות, לזכותך. ויותר מזה אומר הרב בן ציון אבא שאול בספר שלו. הוא אומר, אדם שמזכה את הרבים, גם אם אתה זיכית אותו, דוגמה, שיניח תפילין כל יום, הוא קיבל על עצמו והפסיק. הוא אומר, בשמיים לך נחשב כאילו כל החיים מניח תפילין. זה חידוש.
זה מניה שווה הדבר הזה, אתם לא יודעים כמה. לגבי שבת, גם שבת, אם הוא הבין כמה שבת חשובה, והוא התחיל לשמור שבת, והפסיק לזה ששכנע אותו, זה שהסביר לו, לאותו רב או אותו אדם, בשמיים נחשב כאילו הבן אדם הזה כל החיים שמר שבת. למה? כי מצדך אתה זיכית אותו להתחיל לשמור שבת, אז לך זה נחשב על 100% בשמיים. זה מעלות עצומות, אתם לא יודעים לאן זה מגיע, זיכוי הרבים, זה דברים שהם... לכן היום הרבה רבנים מצטלמים ומעלים ופה ושם, בגלל הנושא הזה של זיכוי הרבים כמה שאתה להגיע לאוזניים. הרב יגאל כהן היה לנו שבת איתו, 300 רבנים היה לנו שבת, הוא גם היה שם. הוא אמר היום כל רב, תפוס מצלמה תצלם. במקום זכות הרבים ל10, 50, 70, 100, עד שיגיע לך לכמויות. הוא אומר נכון שהנושא הזה של האינטרנט וזה לא אוהבים אותו, רבנים. אבל הוא אומר, אם אנשים שמה, תדבר עליהם שמה. מה אתה יכול לעשות? יש בטיקטוק אפשר להיות על זקן. נכון, נכון. יש לי שם על אדיר גם כן בטיקטוק, שמו שם משהו קצר. יש אירוע בטיקטוק, ממש כאילו נכנסים שזה עשרות אלפי, אפילו מיליונים מצביעות יש כאלה. נכון, נכון, נכון. יש אחד שהיה רחוק מתורה ומצוות תל אביבי. איך הוא חזר בתשובה? הוא אומר מדי פעם מה קופץ לו דברים של תורה, היה מעביר בכוונה, לא רוצה לראות. יום אחד נתקע לו בדיוק, או דפדף, לא יודע איך, פתאום נשמע לו של הרב שניר גואטה. הוא אומר, נשמע מעניין הבחור הצעיר הזה. שם הכדורגלן, זה התחבר, אבל חזר בתשובה. אתם מבינים מה זה? זה מסרטון אחד. אז לכן אמרתי לכם, אני אגיד לכם יותר מזה, אדם שמזכה את הרבים, המעלה שלו, שביום הדין בורא העולם מסתכל עליו לא כיחיד, מסתכל עליו כציבור. ההסתכלות עליו שונה. זאת אומרת, גם אם הוא לא ראוי בתור אדם שהוא לא חלק, אבל יש מסביבו ציבור, תראה כמה הוא מזכה. אז ההסתכלות עליו אחרת בשמיים. כך כתוב בספרים הקדושים, כך כותב מסרוע מסלנט. אז לכן, כמה שיותר, זה לא סתם אתה רואה אנשים שהם בעלי תשובה, רוצים לזכות הרבים. אתה אומר, רנה, אתמול היית במועדון, מה אתה עכשיו מנסה להחזיר בתשובה את כולם? זה לא סתם. כי יש בו איזה משהו שהתעורר בו, ופתאום הוא מרגיש, שמע, 20-30 שנה, איפה הייתי בחושך? עכשיו אני מכיר את בורא העולם, כמה הוא מתוק, אני רוצה שכולם יכירו את האור הזה. אז הוא מתחיל להיות מה שנקרא מועל על הקדוש ברוך הוא, ואתה ישגע את כולם, קבל אורות. ככה זה עובד. אז לכן הנושא הזה, ולכן הנושא של שיעור תורה, תדע לך, זה דבר, פטנט גדול מאוד. כמה שבאים יותר וכמה שזיכוי הרבים יותר, זה שכר גדול, לא רק לך, לכל מי שבא. למה קשור אתה, למה קשור? כל אחד שבא הוא קשור בזיכוי הרבים. אם כל אחד לא יבוא, זה נחלש. נסגר שיעור, חבל. לא חבל, פחות שיעור תורה, פשוט זיכוי הרבים, פחות הגדלת כבוד שמיים. כל אחד שבא, זה